במחלקה לפיזיותרפיה באוניברסיטת אריאל, ומה שאני עושה בהרבה מאוד שנים האחרונות באקדמיה ובקליניקה סובב סביב הנושא, העולם הזה של דימוי מנטלי. אני אשמח לחלוק איתכם חלק מהתובנות, מהשאלות, מהתהיות, אבל בעיקר המטרה היא מבחינתי לפתוח צוהר לעולם הזה שהוא פחות ידוע, פחות מוכר, חדש בחלקו הגדול, ויש לנו בערך שעתיים שלוש להרצאה, אז אנחנו מספיק. התמונה הזאת בשקופית הראשונה זו לא טעות, אני זוכר שאנחנו מדברים פה על אוכלוסייה גריאטרית. אני מקווה שבסוף ההרצאה אתם תשוכנעו, לפחות חלקית, שהעבודה והקשר והאוברלף, החפיפה, בין עבודה, כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, עם מתעמלות אולימפיות, מתעמלות אומנותיות אולימפיות, זה פרויקט שנקרא, עשינו עם נבחרת ישראל בשנה האולימפית בטוקיו, אולימפיאדת טוקיו. העבודה עצמה, העקרונות, התפיסה, הגישה, לא שונות בהרבה, ואני אראה את זה במהלך ההרצאה, מעבודה עם אוכלוסייה גריאטרית, ספציפית הנושא שלי שאני מתעסק איתו עם חולי פרקינסון, זו אוכלוסייה שלמדתי, הכרתי אותה ולמדתי אותה, חקרתי אותה במהלך הפוסט-דוקטורט שלי, והשילוב הזה בין אוכלוסיות הוא חלק מהתפיסה המחקרית שאני מוביל במעבדה שלי, שאני אדבר עליה עוד רגע. אז אם אנחנו מתחילים, והשאלה הראשונה שאני רוצה להציג לכם, היא עוד רגע נראה תמונה של כף יד, ואני אבקש מכם לחשוב, כל אחד לעצמו, כל אחד לעצמה, האם מדובר בכף היד הימנית או בכף היד השמאלית, ולקבל את ההחלטה, לנסות לקבל את ההחלטה כמה שיותר מהר. אוקיי, אז חלק מהאנשים כבר החליטו, וחלק אולי מתלבטים, מתלבטות. מדובר כאן בכף יד ימין, וכדי לקבל את ההחלטה, האם מדובר בכף יד ימין או שמאל, ולא רק זאת, לקבל אותה כמה שיותר מהר, רוב האנשים, אני לא יודע אם יש כאן כאלה שהסתעו, מה שעושים, בסך הכל מסובבים את התמונה במוח, בראש שלנו, בדמיון שלנו, מסובבים את התמונה כך שקצות האצבעות פונות כלפי מעלה, מנף ורטיקלי, ואז אפשר לסובב או לא לסובב את כף היד גב יד כדי לקבל את ההחלטה האם מדובר בכף יד ימין או כף יד שמאל. התופעה הזאת של הסיבוב בדימוי או במוח של התמונה בלי סיבוב בפועל, כיוון שהתמונה לא עומדת לפנינו, אלא אם כן אנחנו מסובבים את המסך את הצג של המחשב עצמו, הפעולה הזאת היא המהות של דימוי מנטלי. זאת אומרת, אנחנו יוצרים איזושהי חוויה במוח, איזושהי מציאות במוח שלא קיימת במציאות עצמה, איזושהי חוויה במוח של חוויה, של תמונה, או של סיבוב התמונה במקרה הזה, בלי לבצע את זה בפועל. וזו המהות של דימוי מנטלי, שאנחנו משתמשים באיזשהו גירוי, לפעמים קיים, לפעמים לא קיים, אני אדבר על זה, ארחיב על זה בהמשך, כדי לקבל איזושהי החלטה, כדי לקבל איזשהו benefit מהפעולה עצמה. הספציפית, המבחן הזה נקרא mental rotation of body parts, זה רוטציה מנטלית של חלקי גוף, והוא איזשהו מבחן שנותן לנו איזשהו מדד עקיף ליכולת הדימוי. עד כמה אנחנו יכולים לייצר את הרוטציה הזאת במוח. כשעשינו את המבחן הזה באחד המחקרים, במהלך הפוסט עם חולי פרקינסון, ראינו תופעה מאוד מעניינת, זיהינו תופעה מאוד מעניינת, שחלק מהמשתתפים הגברים דווקא לא סובבו, ראיינו אותם לאחר מכן, מה הייתה האסטרטגיה שלהם, לא השתמשו באסטרטגיה הנפוצה של סיבוב רוטציה מנטלית כדי לקבל את ההחלטה, אלא בעצם עצו את הראש שלהם, מעין לסובב את הראש, כמו שאני עושה כרגע, כדי לקבל את ההחלטה וכדי לשים את העיניים בעצם במנף שאנחנו רצינו לסובב את התמונה במוח. זאת אומרת, יש כל מיני אסטרטגיות לפתור את המבחן הזה, אבל כאמור האסטרטגיה העיקרית, או זאת שבעצם הדומיננטית, היא הרוטציה המנטלית. וכשאנחנו מדברים בעצם על רוטציה מנטלית, רגע, אנחנו מדברים על mental image,
או על דימוי מנטלי בכלל, שזה הביטוי הרחב ביותר, שכולל בתוכו כל יצירת חוויה במוח. זאת אומרת, אנחנו יוצרים איזושהי חוויה במוח ללא נוכחות הגירוי הממשי, לפעמים עם נוכחות, כמו שאמרתי, אני כבר אראה, ובדוגמה הזאת, אם אני אבקש מכם עכשיו, בין אם בעיניים פקוחות ובין אם בעיניים עצומות, לדמות את עצמכם, בכוונה אנחנו משתמשים בפועל לדמות ולא לדמיין, שיש בו יותר מן האחיזה במציאות, לדמות את עצמכם, עומדים בחוף הים, בזמן השקיעה ומביטים לאופק, כמובן שפעולת הדימוי הזאת יכולה לכלול בתוכה כמה וכמה חושים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדמות את המגע, קודם כל, של כפות הרגליים עם החול עליו, אנחנו יכולים לדמות את מה שנראה, את השמש שוקעת, את הגלים וכולי, אנחנו יכולים לדמות שאנחנו שומעים את הגלים, את האדווה של הגלים, מתקרבת לחוף וכולי וכולי. אנחנו יכולים גם להרגיש את המגע של הרוח, אם יש את הבריזה או את האוויר המלוח על הפנים. זאת אומרת שהחוויה שאנחנו יוצרים מצד אחד יכולה להיות רב חושית, והדבר הזה גם נדבר בהמשך, קצת מקשה עליהם מבחינה מחקרית. כשאנחנו מדברים על פעולה, אנחנו מדברים על פעולה מוטורית, אז אנחנו יורדים לאיזושהי תת קטגוריה, למחלקה של דימוי מנטלי שנקראת דימוי מוטורי, או באנגלית מוטור אימג'רי, שזו שוב אחת השיטות שאנחנו חוקרים במעבדה, אני כבר אדבר על זה, והכוונה היא לדמות תנועה. וכמו שאתם רואים באיור הזה, התנועה יכולה להיות מאוד לוקלית של finger opposition או tapping מצד אחד, ומצד שני, או כל הספקטרום עד לכדי דימוי של פעולות מורכבות של כל הגוף, דוגמת הליכה, קפיצה וכו' וכו'. המשמעות היא שאנחנו בעצם בוחרים את אחד החושים ומתרכזים בו לטובת דימוי התנועה. אנחנו לא חייבים לעשות את זה, כמו שאמרתי, אנחנו יכולים לגייס כמה חושים בו זמנית. מבחינה מחקרית אנחנו אוהבים להפריד את זה כדי לנסות ולהבין את ההבדלים בין החושים השונים תוך כדי הדימוי המוטורי ואת היחס ביניהם. זאת אומרת, האם שני חושים, השילוב ביניהם, האינטראקציה ביניהם, מה שנקרא, טובים השניים מן האחד, האם היא נותנת לנו עוד בנפיץ ברמת דימוי עצמי. אז בדוגמה הזאת, זו עבודה שוב לא מאוכלוסייה גריאטרית, אבל היתרונות מאוד מאוד דומים, אני כבר הרי גם חלק מהמחקרים שלנו עם פרקינסון. המתעמלת הזאת מדמה שהיא זורקת ותופסת את הכדור, וזו פונקציה שיכולה להיות גם אם לא לטובת משחקים אולימפיים לכל אוכלוסייה כמעט, ומה שאתם רואים שאני עושה, אני בעצם מניח או שם את הכדור בעמדה מסוימת כדי לתת איזשהו גירוי נוסף, גירוי ויזואלי נוסף לפעולת הדימוי, כדי לעודד את פעולת הדימוי. אז אמרנו בהתחלה שדימוי מוטורי הוא ללא נוכחות הגירוי עצמו, אתם רואים שההגדרה הזאת יכולה לקבל גוונים שונים, כמובן בהמשך אני יכול לקחת את הכדור, כמובן להוציא אותו מטווח הרי, ואז המטופל או הנבדק ימשיך לדמות את התנועה ללא נוכחות הגירוי הספציפי הזה. כשאנחנו מדברים על דימוי לעומת מציאות, לעומת ביצוע בפועל, ההקבלה הזאת היא מה שנקרא בלב העשייה המחקרית והקלינית. ומה שאנחנו יודעים היום, זה לא רק ממחקרים מהשנים האחרונות, כבר 30 שנה לפחות, 25-30 שנה של מחקר, גם מחקר בסיסי וגם מחקר קליני, אנחנו יודעים שאנחנו מדמים תנועה, וכשאנחנו מבצעים אותה בפועל, שני התהליכים הללו, שתי הפעולות הללו, מתבססות על אותם אלמנטים. מה זה אומר אותם אלמנטים? קודם כל מתבססות על הייצוג הפנימי, הייצוג המנטלי, הייצוג המוטורי הפנימי, או מה שנקרא מוטופלנס, תוכניות מוטוריות שמאוחסנות אצלנו, בין אם זה בזיכרון לטווח ארוך, בין אם זה במקרים מסוימים ב-working memory, זיכרון עבודה וכולי, ואנחנו משתמשים בהם כדי או לבצע בפועל, כמו שאמרתי, או ליצור את הדימוי של התנועה עצמה, בין היתר, מה שנקרא ה-efference copy, המוטופלן שמאוחסן אצלנו, כדי להביא, כמו שאתם רואים במודל הזה של קילטני, להביא את ה-forward models, את המודלים
שצופים קדימה, שעושים איזושהי פרדיקציה, איזשהו חיזוי למנחי הגוף, לתנועות הגוף, לתחושות הסנסוריות שמלוות בקונסקוונס, בתוצאה של הביצוע עצמו. זאת אומרת, כל המודלים הללו, שהמודלים מאוד מורכבים מבחינה נוירופיזיולוגית ונוירוקוגניטיבית, כל המודלים הללו נעשה בהם שימוש גם בביצוע בפועל וגם בדימוי של תנועה. זאת אומרת, אם אני אבקש מכם עכשיו להרים את היד ולאחר מכן לדמות שאתם מרימים את היד, אנחנו משתמשים באותם מנגנונים מוחיים, כבר הרי פחות או יותר אני אוסיף, כדי לבצע וכדי לדמות. וכמובן שבהמשך אנחנו רואים שיש לנו איזשהו פער לפעמים בין הביצוע בפועל לבין הדימוי, ובפער הזה אגב אנחנו משתמשים הרבה מאוד לטובת גם למידה מוטורית וגם לטובת המחקרים. אז זה קצת ברמת התיאוריה שעומדת מאחורי, ולכן כיוון ששני המהלכים הללו, שני התהליכים הללו של ביצוע בפועל ושל דימוי, הם חופפים הרבה מאוד, בהרבה מאוד מובנים, אנחנו רואים בפועל, כשאנחנו מבקשים מבן אדם לבצע לא רק תנועה אלא פעולה, למשל timed up and go, ולאחר מכן מבקשים ממנו לדמות שהוא מבצע את ה-timed up and go, כלומר לא לבצע בפועל אלא רק בדימוי לבצע את המשימה הזאת, אנחנו רואים שהפער בזמנים, זמני הפעולה הם מאוד מאוד דומים. אני לא אגיד זהים, כי יש פערים, בדרך כלל אנחנו עושים את הדימוי קצת יותר מהר, ברוב האוכלוסיות, אבל יש איזושהי זהות שהיא מאוד מאוד עקבית. כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, בדקו כאן אנשים שעשו תנועות של יד בשני מישורים, ועם מה שנקרא external load, עם משקולת של קילוגרם וקילוגרם וחצי, והמחקר הזה, כמו גם הרבה מחקרים אחרים, כמו גם מחקרים מהקבוצה שלנו שהראינו, שהעקביות הזאת או הקורלציה בזמנים בין הביצוע בפועל לבין הדימוי, זו קורלציה שנשמרת, מה שנקרא cross populations, כמעט בכל האוכלוסיות, כמעט בכל המצבים, כמעט לגבי כל הפעולות, פעולות פשוטות ופעולות מורכבות. שוב, בפער כזה או אחר, לטובת הביצוע בפועל. הדבר הזה נקרא תאימות בזמן או temporal congruency, וזה משהו שאנחנו, או אלמנט או תכונה של הדימוי שאנחנו משתמשים בה, גם כדי לראות, או כמדד עקיף ליעילות הדימוי, וגם לאיכות הדימוי. והאקסיומה אומרת, או הפרדיגמה הבסיסית אומרת, שככל שהפער בזמנים קטן יותר, רק איכות הדימוי טובה יותר, ובמשתמע למה שדיברתי מקודם, כך גם הייצוג המוטורי של אותה פעולה או של אותה תנועה הוא טוב יותר במוח, כיוון שאנחנו יכולים לחכות, בלשון חיקוי, לחכות את המרכיבים הטמפורליים של הזמן במהלך פעולת הדימוי. דוקטור עמית, תבדוק בבקשה באיזה מצגת אתה עכשיו כרגע רוצה להראות לנו. מה זאת אומרת באיזה מצגת? אני צריך לבדוק אם המצגת שלך עוברת כמו שצריך. עכשיו כרגע Mechanism of Effect. נכון, נכון. אוקיי, אז הכל בסדר, הכל טוב. מעולה. אז עכשיו זו תמונה ממחקר שעשינו בארצות הברית במהלך הפוסט עם חולי פרקינסון, והתמונה הזאת אני חושב מדגימה, או יש לה פוטנציאל להדגים, את אחת הבעיות הכי גדולות, או אחד האתגרים הכי גדולים של תחום הדימוי, ואולי גם בהמשך נדבר מספר דקות, מדוע אנחנו, זה עוד לא תפס, מדוע אנחנו לא משתמשים בדימוי בצורה שהולמת את הרקע המדעי ואת העדויות שיש לנו מבחינת מדע, אם אנחנו מדברים על evidence based. אתם רואים כאן שהמטופלים שוכבים, הנבדקים, זו הייתה קבוצת האקספרימנטל, ההתערבות, וכשאני יושב כאן בצד ונותן איזושהי הנחיה לדמות, כמובן, בטח ובטח בקליניקה, אבל כמובן שגם ברוב המחקרים הקליניים, אנחנו לא יכולים לדעת מה עובר לבן אדם בראש. אני לא יכול לדעת האם הגברת הזאת נרדמה, האם האדון הזה באמת מדמה ומתרכז, ומה שנקרא engaged, מגויס לטובת תהליך הדימוי. וזה אחד הדברים, או אחד האתגרים שאנחנו מתמודדים מולם. יש לנו כל מיני דרכים לנסות ולשלוט בזה עד מידה מסוימת, אבל אנחנו צריכים לזכור, אני אוסיף אפילו בצניעות, שכאשר אנחנו עובדים בדימוי,
זה תהליך שהוא מטבעו או מהגדרתו מורכב, הוא לא כמו תנועה שאני מקבל איזשהו משוב ויזואלי מוטורי על מה שהמטופל עושה, ולכן מהניסיון שלי לפחות ב-15-20 שנה האחרונות, אנחנו חייבים להיות מאוד מאוד engaged כמטופלים לטובת התהליך, ולהעביר שיעור בדימוי זה שואו למטופלים, מהסיבה הפשוטה שאתה כל הזמן צריך לגרור, to grab, לתפוס את ה-attention שלהם, לוודא שהם איתך, בטח ובטח במצב כזה שלא מעורבת תנועה, כי אני אראה לכם חלק מהשיטות אנחנו גם מערבים תנועה ודימוי ביחד. המכניזמים, מעבר למה שדיברתי מקודם על ההישענות, במה שנקרא forward models ו-internal motor representation, המכניזמים חלקם ידועים, חלקם הוכחו, אבל בגדול אנחנו יכולים לומר, אני חושב שוב, עם קורטוב של צניעות, אנחנו לא מבינים עד הסוף מדוע זה עובד ומדוע זה עובד עד כדי כך טוב. אחד המכניזמים שאנחנו גם כתבנו עליהם וגם יודעים, זה הנושא של מיקוד תשומת לב. בעזרת דימוי יש לנו את הפוטנציאל, שוב לא קל, אבל יש לנו את הפוטנציאל לעזור למטופל למקד את תשומת הלב, להתחשב בזה מה שנקרא physical constraint, המגבלות או האתגרים המוטוריים לא קיימים או קיימים בצורה פחותה, כיוון שהבן אדם כרגע, כמו שאתם רואים, שוכב, יחסית נינוח, יכול לרכז או למקד את תשומת הלב באלמנטים שיכול להיות שבמהלך ביצוע בפועל יהיה לו יותר קשה למקד את תשומת הלב. ואם אנחנו לוקחים את הדוגמה של קוואט או של ישיבה או קימה מישיבה, אנחנו יכולים לראות כאן כמה אפשרויות למקד את תשומת הלב בעזרת דימוי, וזה המאמר שמתרכז באמת בתפקיד של דימוי למקד את תשומת לב ולהפוך או להסב את תשומת הלב מאלמנט אחד לשני. אז אני אעבור בקצרה, אתם יכולים לראות שאנחנו יכולים לדמות שיש לנו איזשהו בלון הליום מתחת לאגן שבזמן ההתרוממות דוחף אותנו כלפי מעלה, אנחנו יכולים להבדיל לדמות או להתרכז בדימוי של האגן שלנו, אגן כאלמנט אנטומי, ולראות איך זה משפיע. אנחנו יכולים לדמות שיש לנו גם את האגן, כמובן, וגם בפוקוס, וגם את הבלון עצמו, בלי שום אינטראקציה ביניהם. אנחנו יכולים לדמות את האינטראקציה, לדמות שאנחנו מרגישים את המגע של הבלון מתחת לאגן, או את הלחץ של האגן כנגד הבלון, איזושהי אינטראקציה דינמית בין שני האלמנטים הללו, שוב, אחד ממשי, האגן, ואחד דימויי, שזה הבלון. ואופציה נוספת, אני אשמח אם תנסו בהמשך ותגידו, או תחוו מה דעתכם, לדמות את הבלון, את האגן, סליחה, כבלון הליום. זאת אומרת, בלון הליום בצורה של אגן, כמו אומני הבלונים שעושים בלונים של חיות, לדמות אגן שהוא כל כולו אוורירי, ממולא בהליום, ולהתרומם ולרדת, ולראות האם הדבר הזה משפיע. זאת אומרת שאחד המנגנונים שאנחנו יודעים שהוא כן עובד וכן משפיע, ואפשר ממש לעשות איתו מניפולציות יחסית עדינות בהתאם למצב של המטופל, זה הנושא של מיקוד תשומת לב. אם אני הולך חצי צעד אחורה כדי ללכת שניים קדימה, אנחנו צריכים לזכור שהקונגרואנסיה, המתאם שיש בין דימוי לבין ביצוע בפועל, הוא לא רק בזמן, אלא הוא גם מה שנקרא במרחב. כשאנחנו מסתכלים על הרבה מאוד סריקות מוחיות, MRI ו-CT בעבר, ובעיקר היום FMRI, רואים שיש באמת overlap, שיש חפיפה באזורי המוח שפועלים בזמן ביצוע בפועל, לבין אלה שפועלים בזמן דימוי של אותה התנועה. זאת אומרת שאם אנחנו מדמים ואם אנחנו מבצעים, באמת אותם אזורים, כאמירה כללית, אותם אזורים הם אלה שמדלקים, הם אלה שעובדים, ואתם יכולים לראות כאן באופן יחסית יפה איזושהי סקירה, מטה-אנליזה, שאנחנו רואים שהאזורים בכחול, שהם באמת חוצי גם המיספרות כמובן, וגם אזורים וגם מונות, האזורים בכחול הם אלה שנדלקים בזמן ביצוע בפועל, כמו גם בזמן דימוי, זאת אומרת זו החפיפה, אבל לא פחות מעניין, אנחנו רואים שיש עדיין אזורים באדום, ואתם רואים אותם שהם נדלקים או מופעלים אך ורק בזמן ביצוע בפועל, הדבר הזה די הגיוני כי יש לנו כמובן את השליטה, את הבקרה המוטורית וכולי,
אבל האזורים מאוד מעניינים בשנים האחרונות מבחינה מחקרית וגם מבחינה קלינית, הם דווקא האזורים בצהוב שהם לא רבים, רואים מונה פריאטלית העליונה בעונה האוקסיפיטלית, ואלה אזורים שנדלקים אך ורק בזמן דימוי ולא בזמן ביצוע בפועל. אנחנו עדיין לא יודעים עד הסוף את התשובה מדוע או מה המשמעות של האזורים הללו. אחת ההשערות שאנחנו, אחד הכיווני המחקר שאנחנו לוקחים כרגע זה באמת הנושא הזה של יצירתיות, של קריאטיביטי ושל דמיון, דווקא לא דימוי אלא דמיון. עד כמה אני יכול לקחת רחוק את הדימוי כדי, מה שנקרא to boost motor performance, כדי לעודד את הביצוע בפועל. וזה דברים שכמובן ייקח עוד כמה שנים טובות להבין עד הסוף. ההשפעה של דימוי, או המנגנונים הנוירופיזיולוגיים של הדימוי, הם לא רק מרכזיים, הם לא רק ברמת המוח, אלא הם גם חוצים את מערכת העצבים המרכזית, ובקצרה אני אגיד, אנחנו יודעים שאנחנו משתמשים ב-TMS, בטרנס-קרניאל מגנטיק סימוליישן, כאשר אנחנו נותנים גירוי של פולס מגנטי במוח, אלקטרומגנטי, השדה האלקטרומגנטי משתנה וגורם לדפולריזציה של עצבים, ובשורה התחתונה, to make a long story short, אנחנו רואים איזשהו שינוי בשרירים, בעזרת EMG, ואנחנו קוראים לתופעה הזאת, היא מודדת את מה שנקרא cortical spinal excitability, אני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, אבל הגריות אולי, והתגובה עצמה בשריר, שאנחנו מודדים בדרך כלל בעזרת EMG, היא נקראת motor evoked potential. ומה שאנחנו רואים זה שאם בזמן מנוחה, זה הקו הרציף, בזמן מנוחה, גירוי של TMS יוצר איזושהי תגובה בשריר, כאשר אנחנו נותנים את אותו גירוי, בשילוב של דימוי, מוטורי או דימוי אחר, אני כבר אעלה לכם דוגמה, הסיגנל בשריר עצמו גדל. וזו איזושהי הוכחה לכך שההשפעה של דימוי מוטורי לא נגמרת או לא מוגבלת אך ורק למערכת העצבים המרכזית, למוח, אלא גם מגיעה עד לפריפריה, דרך כמובן, כמו שאמרתי, מסילות קורטיקוספינליות. דוגמה לדיוק או לפוטנציאל אני אקרא לזה של דימוי מוטורי, ניתן לראות במחקר הזה, שלקחו שחקני טניס מקצועיים, וביקשו מהם, ושוב אני נותן כאן דוגמה מתחום הספורט, כי זה יותר המחקרים הראשונים שעשינו, אבל זה נכון לגבי הרבה מאוד אוכלוסיות, וברגע שלקחו שחקני טניס, וביקשו מהם לדמות חבטת טניס, אז אתם רואים שהסיגנל שמאלי היה החזק ביותר, המשמעותי ביותר, וברגע שביקשו מהם לדמות את אותה חבטה, אבל שרלוונטית, או בקונטקסט של טניס שולחן, פינג פונג, או גולף, או איזושהי חבטה אחרת שלא קשורה לספורט, הסיגנל עצמו ירד. והמשמעות היא, אי אפשר להקל ראש, המשמעות היא שהספציפיות של הדימוי היא מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, שאני אבקש ממטופל לדמות שהוא מרים את היד, ההנחיה והדיוק והניסיון הקודם של המטופל עם הפעולה עצמה הם קריטיים לטובת הצלחה או מקסום או אופטימיזציה של התהליך עצמו. ולכן, אם אני אבקש מבן אדם את ההוראה, את ההנחיה הפשוטה, תדמה שאתה מרים את היד. ההנחיה הזאת, בתפיסה, היא מאוד מטעה, כי כמו שהבנו, הרמת יד או כל תנועה יכולה להיות מולטי סנסוריאל, ואז אני לא מכווין אותו בדיוק לאיזה סנס, לאיזה פוש אני רוצה. האם אני רוצה שתרגיש שאתה מרים את היד, מה שנקרא דימוי מוטורי קינסתטי, האם אני רוצה שאתה תדמה שאתה רואה את היד מורמת, ואת כף היד שלך מתרוממת באוויר, ואז אנחנו מדברים יותר על דימוי מוטורי ויזואלי. לכל אחד מהניואנסים הללו יש משמעות גם מבחינה נוירוקוגניטיבית, וגם מבחינת החוויה של המטופל. ואני רגע קופץ לנקודה אחרת ואומר, אנחנו מחפשים בעולם הפיזיותרפיה, בטח בשנים האחרונות, evidence-based therapies וספציפיקציה, ולהבנתי ומניסיוני בעולם הדימוי יש לנו ממש את הכל ניצב מולנו, ואנחנו פשוט צריכים לקחת ולהשתמש. כי היכולת שלנו להבין שבעזרת הנחיה כזאת או אחרת, מבחינה קוגניטיבית, אנחנו יכולים להשפיע על אזורים במוח, כמו שתראו עוד רגע, הדבר הזה אני חושב שהוא נכס עבורנו כפיזיותרפיסטים, כמשקמים, כמטפלים.
אז זו דוקטור דוגמה, אברהם, דוקטור אברהם, שנייה, כן, סליחה שאני עוצר אותך. תבדוק בבקשה אם אתה יכול לשפר איכות השמע, אולי להתקרב למיקרופון. את איכות השמע. בואו ננסה, אני אשים אוזניות אחרות. לא, כאילו, אם זה בסדר, אם זה לא מסתדר, אז תמשיך בבקשה. כאילו, סך הכל שומעים טוב, יש פה פשוט כמה אנשים שהתלוננו שקצת מורכב לשמוע. הבנתי, אז אני רגע בודק מה אפשר לעשות. אנחנו מקבלים תלונות בברכה. אם זה לא מספיק טוב, אני אעביר לאוזניות, לא, לא, תמשיך, אז תמשיך, לא צריך, אין אין צורך. בעיה, יותר אבל טוב. בשמחה, זה לא... אז אני קצת מתקרב למסך. זו דוגמה זה עוזר. שוב, בסדר, תודה. זו דוגמה למחקר, ל-case study שעשינו, שבדקנו שוב את הפעילות השרירית, את הסיגנל השרירי, בעת מה שנקרא maximal isometric contraction, קיבוץ מקסימלי של פריר הבייספס, עם דימוי ובלי דימוי. זאת אומרת, פיתחנו איזשהו סט של דימויים שהוא ספציפי לגבי הפעילות השרירית, ומה שאנחנו יכולים לראות, וזה כהמשך, כהרחבה למה שהסברתי מקודם, שההשפעה על הקיבוץ המקסימלי ללא הדימוי, אתם רואים כאן את הסיגנל של ה-EMG, שלושה קיבוצים מקסימליים של הבייספס, ללא הדימוי, ואת הסיגנל האדום שהוא בעת קיבוץ מקסימלי עם דימוי, כלומר עם איזושהי מחשבה על הקיבוץ עצמו, ואנחנו יכולים לראות את השינוי לא רק באמפליטודה, אלא בפאטרן עצמו, בתהליך עצמו הסיגנל עצמו היה יותר מרוכב ויותר ארוך מאשר הסיגנל הכחול. וכל זה שוב כדי לומר, יש לנו יכולת בעזרת דימוי, נעשה בצורה, אנחנו מקווים, מדויקת וממוקדת, יש לנו יכולת להשפיע גם על מערכות צנטרליות, גם על המוח וחוט השדרה ועד לפריפריה, עד לאפרנס סיגנל שבציר עצמו. והדברים הללו, שוב, פותחים לנו ספקטרום מאוד רחב של התערבויות למגוון של מצבים, מצבים קוגניטיביים, מצבים מוטוריים, שילוב של השניים וכו'. ההשפעה של דימוי או ההקבלה בין ביצוע בפועל לבין דימוי היא חוצה גם את המערכת הצנטרלית וגם את המערכת הפריפרית, ומגיעה או כוללת גם ביצוע בפועל, גם את הפרפורמנס עצמו. אני רוצה לראות לכם תוצאות ממחקר שעדיין לא פרסמנו, אבל אני בכל זאת משתתף, כי אני חושב שזה אחד הגרפים, אחד השקפים שאותי הכי מרגשים והכי מדהימים. היו לנו באחד המחקרים 60 ילדות רקדניות בגילאי 8 עד 12, ובדקנו את ההשפעה של דימוי בעזרת פלטת כוח על ה-Center of Pressure Sway. וכאן אתם רואים דוגמה של, זה לא של כל ה-60, אבל זה של כמה מהן, את ה-Sway בזמן עמידה שקטה. ואז ביקשנו מהם על גבי פלטת הכוח לבצע איזושהי תנועת בלט, שנקראת פליה, בין מיני סקווט לסקווט. ואנחנו ראינו בניתוח של ה-Center of Pressure Trajectory, ראינו איזשהו סווי קדימה, או איזושהי תבנית, מעין אליפסה כזאת. ואז מדדנו את זה עוד פעם, וראינו את התוצאה הזאת. ומה מעניין? שבפעם השנייה שמדדנו, לא ביקשנו מהם לבצע את התנועה, למען האמת הם לא ביצעו את התנועה, אנחנו בדקנו את זה עם גונימטר אלקטרון. מה שהם עשו, הם רק דימו שהן מבצעות את התנועה. ואתם יכולים לראות שללא ביצוע התנועה, הם הצליחו to replicate, להציף את אותה תגובה של הפוסטורל קונטרול, או הייתה תגובה של הסווי, שהיא מאוד מאוד זהה לביצוע בפועל. והדבר הזה לדעתי הוא מרתק, כיוון שאנחנו, אם אתם חושבים רגע על הפוטנציאל, אנחנו יכולים לדמות, לעבוד על כיוון משקל, זה אחד הדברים שאנחנו מתחילים בקרוב, בשיתוף פעולה בשיתוף עם אוכלוסייה של מה שנקרא healthy adults, אנחנו יכולים לעשות איזושהי מעין סימולציה של בין אם זה נפילה ובין אם זה תגובות פיבוי משקל, אם זה מדובר על אוכלוסייה מבוגרת או לאחר ניתוחים כאלה ואחרים, זאת אומרת, היכולת שלנו להפיק תגובות פיזיות כאלה ואחרות היא מאוד מאוד גבוהה, היא מאוד מאוד מדויקת,
כמובן אנחנו צריכים את השיתוף פעולה של המטופלים, וגם להעביר את זה בצורה יחסית בהירה, כדי שהם לא ילכו לאיבוד בשלל ההנחיות. לגבי היתרונות, זו שקופית שאפשר לעשות עליה וובינר בפני עצמו, אבל אני חושב שהמסר צריך להיות, השקופית הזאת, שהיתרונות, שכולם הוכחו כבר לא פעם ולא פעמיים, לגבי תפקודים מוטוריים וקוגניטיביים, הם כמעט, מה שנקרא, across the field. אין כמעט תפקוד, או מה שנקרא טייק, שאנחנו רוצים לשפר אותו במהלך הפיזיותרפיה, שלא נבדק ולא הוכח שיכול להיות, במידה כזאת או אחרת, יכול להיות משופר או מוטב בעזרת דימוי, במקרה הזה דימוי מוטורי. אבל אני חושב שאנחנו יכולים לומר די בביטחון, שמגוון כזה רחב של אפקטים מיטיבים, כנראה שיש בתופעה הזאת משהו שאנחנו יכולים לנצל אותה לטובת המקצוע שלנו. יש הרבה מאוד מרכיבים שמשפיעים על יכולת הדימוי, ואני אדבר רק על כמה מהם. סוג הדימוי, כמו שרמזתי מקודם, בין אם זה דימוי תחושתי, זאת אומרת אני מתרכז בתחושות של הפעולה עצמה שאני מדמה, לעומת אם אני מרכז במראות של הפעולה עצמה, שני הסוגים הללו, או תתי הסוגים של הדימוי, בעצם מראים לנו הפעלה של אזורים שונים במוח. האזורים בכחול, שאתם רואים פה, עונה הפריטלית התחתונה, הפרימוטור קורטקס, עונה אוקסיפיטלית, סליחה, צרבלום, אלה האזורים בכחול, שהם יותר משויכים ויותר מופעלים בדימוי קינסתטי, לעומת העונה הפריטלית העליונה, הוויז'ואל קורטקס, העונה האוקסיפיטלית, שאלה אזורים שבמה שנקרא traditional, באופן עיקר, מופעלים יותר בעת דימוי מוטורי ראייתי. ולכן אם אנחנו מדברים על אוכלוסייה גריאטרית, בין אם זה עם ליקויים, ירידה קוגניטיבית כללית, ובין אם זה ליקויים ספציפיים, כמובן, בעקבות סטרוק, כזה או אחר של איסקמיק סטרוק, אנחנו יכולים בעצם לעשות שני תהליכים, אם אנחנו משתמשים במידע הזה. אנחנו יכולים פעם אחת לעשות מה שנקרא bypass, כלומר לעקוף את האזור שהוא impaired, שהוא מוגבל, ולהשתמש באזורים אחרים במוח כדי לדמות את התנועה ולעזור לטרנספר, להעברה לביצוע בפועל. ופעם שנייה אנחנו יכולים לעודד, לאתגר, להפעיל ולאמן את האזור הפגוע בלי ביצוע בפועל, בעזרת דימוי מוטורי, כדי לשפר בהמשך את הביצוע בפועל. ומה שנקרא decision making כזה, קבלת החלטות כזו מדויקת, מגבלות כמובן, אני חושב שזה כלי שהוא מאוד מאוד עוצמתי שאנחנו יכולים להשתמש. אז זה לגבי עד כמה אנחנו יכולים לרדת לרזולוציות יחסית מדויקות בזמן העבודה עם הדימוי. לגבי כאב שהוא בעולם ומלואו של כאב ודימוי, אנחנו יודעים שמצד אחד כאב משפיע על היכולת לדמות לרעה, כלומר מוריד אותה במידה כזאת או אחרת. מצד שני יש לא מעט עבודות שהראו, חלק גם אנחנו עם חולי הפרקינסון, שהראו אימון בדימוי משפר את הכאב, כלומר מוריד את הכאב, ולכן הטנגו הזה בין שניהם חשוב להבנה. איך אנחנו, באיזה מנח אנחנו נמצאים כשאנחנו מדמים? זו גם שאלה. האם עדיף לי לדמות הליכה כשאני עומד, או לדמות הליכה כשאני שוכב, לטובת הנוחות ולטובת הרפיון של המערכת השבועית? זו שאלה שהיא לא ברורה עד הסוף. אנחנו באוכלוסייה אחרת של בריאים, הראינו ממצאים יחסית מעניינים שדווקא הפוזישן, המנח עצמו, לא שינה יותר מדי את איכות הדימוי. אני לא יודע איך זה יהיה באוכלוסייה גריאטרית, יש כל מיני עבודות, אבל הממצאים אני אראה לגבי פרקינסון הם קצת חסויים. ועוד דבר מעניין זה סכמת הגוף. עד כמה סכמת הגוף שלנו, עד כמה התפיסה שלנו, את הגוף של עצמנו, חשובה. האם המטופל שלי מבין ויודע שכף היד מחוברת לאמה, שמחוברת לזרוע, שמחוברת לשכמה, שמחוברת לכלוב הצלעות, ואם יש את ההבנה הזאת, היישום המנטלי של הידע הזה הוא הרבה יותר טוב. זו אגב תמונה מאוד מעניינת שנקראת, של תופעה של התקף של בן אדם ללא ליקויים קוגניטיביים, בזמן התקף של אאורה, נקראת מקרוסומטוגנוזיה, הרחקה והגדלה של איברי הגוף הפריפריים, כמו גלגל העין יוצא, את הרגליים
ואת הידיים. תופעה מאוד מעניינת שכמובן משפיעה על תפיסת הגוף במרחב. בשתי מילים אני עושה איזושהי הפסקה מתודית כדי לומר, אמרנו, דימוי הוא תופעה שבעיקרה היא רב חושית, ואנחנו במעבדה שלי באוניברסיטת אריאל באמת מסתכלים על תופעת הדימוי. אנחנו לא חוקרים אוכלוסייה ספציפית, אנחנו חוקרים גם חולי פרקינסון וגם רקדנים וגם ספורטאים וגם אמרתי healthy adults וגם ילדים עם הפרעות קשב וריכוז וגם קטועים ושחקני כדורגל, והסטודנטים אצלי באים עם מגוון תחומים וכיוונים. זה מאתגר, אבל אנחנו באמת רוצים, המטרה שלנו היא להבין יותר טוב את תופעת הדימוי. והגישה שלנו לדימוי היא, כמו שניתן לראות כאן באיור הזה, שזו העיר התת-קרקעית דרינקויו בטורקיה, שנחשפה בשנות ה-70 של המאה הקודמת, אחת הערים התת-קרקעיות הגדולות ביותר שנחשפו, יצא להקים בזמנו עד כ-20,000 אנשים שחיו במעין מציאות מקבילה, וזו גם הגישה שלי לדימוי. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על עולם הדימוי כעל איזושהי, מדברים על מציאות רבודה, על איזשהו רובד של המציאות שאנחנו יכולים ללמוד ממנו על המציאות הממשית הפיזית, ולכן המחקרים שלנו הם מסתכלים על דימוי מזוויות שונות ומכיוונים שונים, מחקר בסיסי, מחקר קליני וכו'. אני קופץ, השקופית הבאה תהיה יותר רלוונטית, אבל אני מבקש שתשימו לב להקבלה שתהיה בין שתי השקופיות הללו. יש שני סוגים עיקריים של דימוי שאנחנו חוקרים, הסוג המוכר ביותר בעולם שכבר 20-30 שנה, אני עשיתי את הדוקטורט שלי על דימוי מוטורי בהנחייתה של פרופסור דיקשטיין, אחת המומחיות הגדולות בעולם לדימוי מוטורי בסטרוק, וזו תמונה ממחקר שעשינו עם נבחרת ישראל, ואתם רואים בהתעמלות אומנותית, ואתם רואים את המתעמלות שוכבות, ופשוט מדמות את התרגיל שהן עושות כאשר הן מחזיקות את האביזרים עצמם, וכאן אנחנו רואים שמלבד ההחזקה של האביזרים כמעט ואין תנועה. מצד ימין אנחנו רואים את השיטה שפיתחתי על בסיס שיטתו של אריק פרנקלין, נקראת Dynamic Neurocognitive Imagery, כאשר העיקר, ההבדל שאתם רואים בין התמונה הימנית לשמאלית, זה השילוב של התנועה תוך כדי הדימוי. וכמובן שיש עוד הבדלים, אבל לא ניגע בהם כרגע. ועכשיו כשאני עובר לחולי פרקינסון או לאוכלוסייה מבוגרת יותר, שוב, אתם יכולים לראות את אותה ההקבלה עם האוכלוסייה הצעירה יותר. מצד שמאל, מחקר שבדק את ההשפעה של דימוי מוטורי על חולי פרקינסון, ומצד ימין את אותה וריאציה, רק שאנחנו רואים ש-DNI, Dynamic Neurocognitive Imagery, שמערב את התנועה תוך כדי הדימוי. במקרה הזה, אתם רואים שהמתעמלים, הנבדקים, סליחה, המשתתפים מחזיקים כדור כתום, שמדמה את מרכז המסה שלהם, כאיזשהו אמצעי להתחיל לדבר על שיווי משקל ועל העברת משקל בעת הליכה. השיטה של Dynamic Neurocognitive Imagery שמבוססת על שיטתו של אריק פרנקלין, שנוגעת באלמנטים גם מוטוריים, גם קוגניטיביים וגם פסיכולוגיים. עכשיו אני רוצה ברשותכם, אני רץ קצת קדימה ואני רוצה להראות לכם קצת עבודות שעשינו בפרקינסון, ואז נשאיר כמה דקות לשאלות. אז אחד המחקרים שביצענו היה באמת עם חולי פרקינסון לבדוק מגוון של תפקודים מוטוריים וקוגניטיביים. אתם רואים את הנושא של מה שנקרא תחושת המגע, טאפינג שאנחנו עושים בעזרת כדורים כדי לעודד את היכולת שלנו לדמות את התנועה של הסקפולות. בצד שמאל, בתמונה האמצעית אתם יכולים לראות עבודה על מה שנקרא ציר האמצע, על ה-central axis שאנחנו עושים כדי לעודד את ההבחנה בין ימין לשמאל ואת תחושת האמצע, ומצד ימין זה אחד הדימויים המטאפוריים, שימוש במטאפורות שאנחנו משתמשים בהם, את מגוון רחב שלהם. במקרה הזה אנחנו יכולים לראות את עמוד השדרה שלנו כאיזושהי שרשרת של בלונים או של מה שהוא רואה פה, אבל ההבנה שעמוד השדרה שלנו יכול להיות תנועתי ולזוז, כלומר תזוזתיות בין חולייתית ולאו דווקא קו ישר ונוקשה. שוב, טוב, זה כבר השלבים של העבודה, אבל לדוגמה,
כשאני מדבר על מטופל שזורק ותופס כדור, לא משנה מה הגיל ומה גובה הזריקה, אני יכול כמובן להוסיף את האלמנט של הדימוי, שהמטופל יתרכז, אם דיברנו על מיקוד תשומת לב, יתרכז במרחק המשתנה בין הכדור לכף היד, מעין יו-יו או מעין איזשהו חוט נמתח או קפיץ, שיכול למשוך את הכדור חזרה בתוך כף היד ולשפר את האחיזה, זאת אומרת, את התפיסה. זאת אומרת שאנחנו יכולים, כמו שאמרתי, לעשות שילובים, וזה שילוב של דימוי מוטורי, מדמה את התפיסה, את הזריקה, את האחיזה, עם איזשהו אלמנט נוסף, שמטרתו לעודד את המוטיבציה, לשפר מיקוד, לשפר קשב וכו'. אז בשיקום, גם פה אתם רואים ההקבלה בין שמאל לימין, עבודה עם רקדנים לעומת עבודה עם חולי פרקינסון, העקרונות, התפיסה, השילוב של הדימוי בזמן התנועה הם מאוד מאוד דומים, וזה אולי גם היתרון שאנחנו יכולים להסיט את העבודה הזאת למגוון של אוכלוסיות. אני אראה לכם שוב את מעט מהממצאים שלנו לגבי עבודה עם חולי פרקינסון, אז כמובן מבחינת יכולת הדימוי, באוכלוסייה הגריאטרית בכלל ובחולי פרקינסון בפרט, הממצאים הם די מעודדים למען האמת. אנחנו רואים שבסך הכל, כמובן שיש עדויות לכאן או לכאן, אבל בגדול הטרנד הוא שהיכולת של הדימוי המוטורי, של דימוי תנועה, נשמרת בגדול עם הגיל, כולל באוכלוסיות ספציפיות של חולי פרקינסון, ומה שמעניין הוא שיש כמה עבודות שמצאו שהיכולת שלנו לדמות תנועה, שאנחנו מתבגרים, ושוב, ספציפית בפרקינסון, היא טובה יותר מבחינה ויזואלית, מאשר מבחינה קינסתטית, זאת אומרת, קל לנו יותר, ואנחנו עושים את זה יותר טוב, לדמות תנועה מבחינת הראייה, מבחינת התגובות הראייתיות, לעומת התחושה. הדבר הזה לא צריך להפתיע אותנו, כי גם באוכלוסיות צעירות יותר, אנחנו רואים איזשהו טרנד, כולל ברקדנים וספורטאים, לטובת הדימוי הוויזואלי, שהחוט הוויזואלי, חוט הראייה שלנו, ה-overtake, הדומיננטיות הזאת באה לידי ביטוי גם בדימוי עצמו. אנחנו מצד שני, באחד המחקרים שלנו ראינו שלא היה כזה הבדל, אבל שוב בעניין של כמובן sample size ואיזה שאלון אנחנו משתמשים בו. גם הנקודה שחשובה להגיד לגבי חולי פרקינסון, זה אוכלוסייה גריאטרית בכלל. אם אנחנו מדברים על ההאטה בתנועה, אז אנחנו אומרים שיש לנו באמת איזשהו האטה גם בזמן הדימוי. זאת אומרת, אנחנו רואים חולי פרקינסון, אנשים שמתמודדים עם מחלת הפרקינסון, וגם אנשים מבוגרים בכלל, יש להם יכולת איטית יותר בזמן הדימוי, כלומר שוב יש קורלציה, יש מתאם בין הביצוע בפועל לבין הדימוי, וזה אנחנו צריכים לקחת בחשבון, כשאנחנו מבקשים מבן אדם לדמות שהוא למשל קם, הולך 10 מטר, חוזר ומתיישב. אני רץ ברשותכם קדימה, כי התוצאות, אני יכול לשלוח את המאמרים ואין בעיה לקרוא אותם, אבל אני רוצה להראות לכם קצת את מהות העבודה, ובזה אני חושב שנסיים. אז לדוגמה, אחד הדברים מהתמונה השמאלית, אחד הדברים החשובים ביותר, איך אנחנו מציגים את הדימוי למטופלים שלנו, כדי למנוע כל מיני התנגדויות, כדי לקרב אותם לתחום. חשוב מאוד, והמחקרים גם מתחילים להצביע על כך, שהאלמנט חשוב ביותר הוא דווקא האלמנט הראשון, לא של התרגול עצמו, אלא של האינטרודקשן. איך אנחנו מציגים למטופלים את היתרונות של סוג האימון הזה, כדי לגייס את המוטיבציה שלהם. אנחנו יכולים להשתמש באביזרים כאלה ואחרים, לשפר קינסתזיה, לשפר פרופרספשן וכולי וכולי, ואנחנו יכולים להשתמש במגוון כלים שחלקם, פיתחנו חלקם השתמשנו בהשראה משיטות אחרות, שאנחנו משתמשים כדי, מה שנקרא to embody, כדי להפנים את התנועתיות של הגוף, ולאפשר את הדימוי היותר מדויק. בתמונה הזאת אתם רואים למשל איך אנחנו נעזרים בידיים, כדי לדמות את הרוטציה של עצם הפימר, של עצם הירך, בזמן ישיבה או קימה מישיבה לעמידה, נוצרת שם איזושהי רוטציה, ובזמן שאנחנו יכולים לדמות את הרוטציה הזאת ולהרגיש אותה, אז אנחנו יכולים בשאיפה לשפר את התפקוד. וכמובן אנחנו משתמשים בהרבה עזרים ויזואליים, שחלקם ייחודיים, או רובם במקרה הזה ייחודיים. אתם יכולים לראות את הדימוי של האגן שלנו, כאיזושהי קערה מלאה במים, או פיילה מלאה במים, ואנחנו רוצים לשפוך אותה קדימה או אחורה, כדי לעודד אנטריור פוסטריור פלוויק טיל.
וזה ממחקר שפרסמנו בנושא הפרקינסון, ומצד ימין דימוי אנטומי ביומכני קצת יותר מורכב, קצת יותר קשה להעביר אותו, הדינמיקה בין הסקרום לאיליום, סביב הסקרואיליאק ג'וינט, האם יש שם ויכוח לא נגמר, האם התנועתיות הקטנה שיש שם משפיעה או לא, אבל עצם היכולת שלנו לדמות את גבולות העצמות, את המשפקים שלנו ואת התנועה שלנו. דבר נוסף, האינטגרציה של הדימוי בתוך התנועה עצמה, אז אתם יכולים לראות את הדימוי של עמוד השדרה שלנו כקפיץ, והדריכה שלו עם כל, מה שנקרא היל סטרייק, עם כל הנחה של הרגל וההתמתחות שלו, או הפתיחה שלו, הדבר הזה קשה, הוא מורכב, אבל עם הרבה תרגול ועם הנחיה נכונה, אנחנו יכולים באמת to embody, להפנים את הדימוי הזה, ובאיזשהו שלב זה נכנס לאוטומט שלנו כחלק מהפונקציה עצמה, וזה חלק מהדברים שעשינו, ולגבי התוצאות, אנחנו הראינו שהיו גם שיפורים משמעותיים, זה נקרא אינטראקציה של גרופ טיים בקבוצת ההתערבות, שיפרו גם UPDRS 3, זה החלק המוטורי, גם timed up and go השתפר, כל מיני מבחנים קליניים של בלנס, בין אם זה 300 סימפטון ובין אם זה מבחנים אחרים, פחות חשוב לי להראות את הסטטיסטיקה, יותר חשוב לי המסר שאנחנו הצלחנו לשפר מגוון של תפקודים גם מוטוריים וגם קוגניטיביים, כולל יכולת דימוי, יחסית בתקופה קצרה של שבועיים אימון בסך הכל, אימון יומיומי, 5 אימונים בשבוע למשך שבועיים, כבר נתנו את ההבדל. הסייג היחיד שאנחנו בדקנו רק את ה-short term effect, כי באוכלוסייה הזאת שיכול להיות פרקינסון להביא אותם הרבה פעמים ל-long term effect ו-follow-up, זה כמעט משימה בלתי אפשרית, לפחות בסטינג שהיה לנו. הדבר האחרון שאני רוצה להראות, זה באמת מחקר אחר שעשינו, שקשור לבודי סקימה, לסכמת הגוף, וזה איך חולי פרקינסון במקרה הזה תופסים או תפסו את האגן שלהם. ועשינו דבר מאוד מעניין, פשוט ביקשנו מהם לצייר, כל אחד לפי יכולתו, כל אחד לפי הבנתו, את האגן, כאן אתם רואים דוגמאות לציורים, ופיתחנו בתהליך מחקרי די סיזיפי, פיתחנו איזושהי סקאלה, איזשהו כלי מדידה, איזשהו מבחן שמודד את הציורים או מעריך אותם בעזרת סטודנטים לתואר שני למה שנקרא anatomical drawing, שזה התפקיד שלהם, לצייר, ללמוד לצייר אנטומיה, הם הדור של נטר הבא, ומה שאנחנו הראינו, שחולי פרקינסון בגדול, תפסו את האגן שלהם הרבה יותר כקופסה או כריבוע, לעומת המלבן שאנחנו יודעים, ואתם רואים פה פחות או יותר את היחסים בין האורך לגובה. והדבר הזה יש לו הצלחות או משמעויות מאוד מאוד קליניות, כיוון שאנחנו מבינים שאם אני תופס כחולי פרקינסון, אולי אפילו בן אדם מבוגר, את זה לא בדקנו, את האגן שלי קצר יותר, מאשר הוא בפועל, הסיכוי שאני אעבור בדלת קצרה, כאשר אני חושב שאני יכול לעבור, ולצערי נתקע ונופל, הסיכוי הזה, מה שנקרא possibility judgment, היכולת שלנו לשלוט, או לעשות judgment, האם אני יכול לעבור בין פתח או לא, בדלת או לא, היכולת הזאת מושפעת מתפיסת הגוף שלנו. והדבר המעודד ביותר שראינו, שבעקבות ההתערבות, למרות שהם לא התאמנו בציור ולא כלום, רק בתחושה ודימוי של האגן, היה שינוי משמעותי ברוחב האגן, זאת אומרת, הם הפנימו, שהאגן שלהם הוא יותר מלבני מאשר ריבוע. אז זה דוגמה ללפני ואחרי, ועם זה אני חושב שאני אסיים. יש לנו כאן, זה לא אותו נבדק, זה חשוב להזכיר, אבל דוגמה של איך אחד המטופלים שלנו צייר את האגן שלו, ומצד שני אתם רואים ציור שקיבל ציון הרבה יותר גבוה, עם עדויות לתלת מימדיות, לאישי אלטיברוסיטיז, לסקרום, אפילו החוליות פה וכו'. לסיכום אני אומר שהאפקטים של מוטור אימג'רי, גם על תנועה, גם על דימוי, קוגניציה, גם על תפקודים בפועל, הם בעצם מאפשרים לנו לתת למטופלים שלנו איזשהו כלי להשתמש בו, כלי שהוא מה שנקרא self-generated, הם יכולים להשתמש בו מתי שהם רוצים, הם לא צריכים להיות תלויים באיזשהם קיוז חיצוניים, למרות שגם האפקט שלהם כמובן לא ניתן להמעיט בו, אבל אנחנו רוצים בתפיסה שלנו להעצים את המטופלים שלנו ולתת להם עוד איזשהו כלי להתמודד איתו בחיי היום-יום. אז זה, אני חושב שהעבודות שלנו לא היו יכולות להתקיים
ללא מגוון של משתפי פעולה בעולם כולו, ועל כך התודה. וזאת תמונה שצולמה באחת הסדנאות או שהעברתי בארצות הברית. גם את זה יש לנו, אנשים שפחות מתחברים לתחום. זהו, תודה רבה. אני תודה אסיים את רבה. המצגת תודה רבה, פה, דוקטור אברהם. ואם יש שאלות, כן. תודה רבה, דוקטור אברהם. באמת הרצאה מרתקת. אני חושב שהזכרת הרבה את התחום הגריאטריה והשיקום בחולים מבוגרים. אני חושב שהמחקר פשוט חסר בתחום הזה, כי גם בקליניקה, גם בשטח, אני לצערי רואה שאנחנו מעט מדי משתמשים בטכניקות האלה של דימוי מוטורי. ואני מקווה שבעקבות ההרצאה שלך כל אחד מהקלינאים יחליט בשבילו כן להכניס את זה לפרקטיקה שלו וכן להשתמש בזה. אני אשמח שתענה אולי לכמה שאלות מהקהל, אם מישהו רוצה לפתוח מיקרופון ולשאול, ואחר כך נעבור אני אשמח. כן, בבקשה. היי, שמי ענת קפלון, ואני גם עוסקת בדמיון מודרך, משהו אחר, לא רק מוטור אימג'רי, ואני עושה את הדוקטורט בזה. השאלה שלי באמת, האם זה נכון לרדת לרזולוציות של הסקפולה למטופל או של האגן, לעומת לתת לו הדמיה שהוא הולך מלא ועולה במדרגות, ויש לו שיווי משקל, והוא רואה את עצמו בלי הרזולוציה האנטומית. כאילו, זה מה שאני עושה בעוד דברים אחרים, עם רגש ועם עוד כל החושים, כמו שאמרת, אבל אני רוצה באמת להבין את היתרון של הרזולוציות האלה, כי כשאני נגיד רוצה שבן אדם ילך או יעשה משהו, אז אני אתן לו נגיד אפילו לרקוד, שיראה את עצמו רוקד כל הזמן, רוקד, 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 עושה משהו שהוא מאוד מאוד רוצה, פונקציונלי, ולא ברזולוציות. אז אני נורא אשמח כן. להבין למה החשיבות של תראי, הרזולוציה. זו שאלה שהיא שאלה גדולה, האם אנחנו מפרקים את התפקוד או שומרים על functional או global functioning. אני בתפיסתי, וזה לא, זה יותר גישה, אנחנו בדימוי המוטורי כן משתדלים להיות מדויקים, זה קצת שונה, אנחנו, את יודעת, הבני דודים בעולם הזה של דימוי כזה או אחר, הוא לא קיים כמובן רק בדימוי המוטורי. אני כן חושב שלהרבה מאוד אוכלוסיות, ואני חושב, אם יורשה לי גם לומר איזושהי אמירה קצת יותר בומבסטית, אני חושב שאנחנו לא צריכים לפחד כמקצוע, לרדת לרזולוציות הללו ורק להישאר בתפקוד, לא שאני נגד תפקוד ולא שאני נגד לדמות שאני יכול לרוץ אותו קילומטר, אבל אני ראיתי מספיק אנשים באורך הקריירה שלי המדעית, שרק הדימוי של עבודה של האיליוסואס כדי להרים את הרגל, כדי לנתק את כף הרגל מהרצפה, עשו את ההבדל שאני לא רוצה לוותר על זה. זאת אומרת, אני לא חושב שזה או-או, אני גם לא חושב שזה גם וגם. יש מקרים שפה זה רלוונטי ויש מקרים שפה זה רלוונטי. אני חושב שבן אדם שיצליח, מטופל, אחרי סטרוק, ושוב, סטרוק זה לא הספציאליטה שלי, אבל בכל זאת, שיצליח לדמות את האפוורד של הסקפולה בצורה על גבי כלוב הצלעות, ואת הפרוטרקשן בזמן, מה שנקרא ריץ', הושטה של היד, אני חושב שלפחות בחלק מהמקרים אנחנו נותנים לו איזשהו כלי להצלחה. האם זה רלוונטי לכולם? לא. האם זה יעבוד אצל כולם? גם לא. אבל בנימה צינית אני אגיד, אני לא מכיר עוד את הטכניקה בפיזיותרפיה שעובדת על כולם כל הזמן. אז רק לומר, אני מקווה שעניתי, זה לא או-או, זה יכול להיות גם וגם, ומעולמות הלמידה המוטורית והתרגול, אנחנו יכולים לקחת גם לכיוון הזה וגם לכיוון. תודה רבה. עמית, אני יכולה להגיד משהו? זאת נורית זבולון. אני פשוט, שלום נורית, המצלמה לא בבקשה. טובה. המצלמה שלי לא עובדת, אז תצטרכו לשמוע אותי ולא לראות. תעשו דימוי. אני רק רציתי להגיד שאני לקחתי את הנושא של דימוי מוטורי, מוטור אימג'רי, לנושא של רצפת הגן. אני עשיתי את התזה שלי על הנושא הזה, רצינו לדעת האם תרגול של דימוי מוטורי ישפר את הדימוי, את הקיבוץ האמיתי. ודווקא לקחתי את זה לתחום הזה, מכיוון שזה שרירים שאנחנו לא רואים, ולא תמיד האנשים יודעות לכווץ.
אז החלטנו שאנחנו נעזרים בדימוי של התנועה, וראינו באמת, אמנם זה היה מחקר פיילוט וקטן, אבל שזה כן השפיע, עשינו גם דימוי קינסתטי וגם דימוי ויזואלי, וזה כן עזר, זה ממש עזר. כן, בהחלט. אנחנו גם לוקחים את זה עכשיו לעולם הנשימתי. יש דוקטורנטית שתתחיל לעבוד עם חולי COPD, על דימוי של ביומכניקה של הנשימה, כי זה חלק מהעניין שאנחנו יפה. מתעסקים בו. לא הצגתי את כל כמובן את המחקרים, זה לא המקום ולא הזמן, אבל אולי זה כן המקום, אבל זה לא הזמן, אבל יש לנו באמת התעסקות ברזולוציות יחסית גבוהות, שאני חושב, וזו הערכה שלי למטופלים שלנו, כי אני חושב שאנחנו לא צריכים לעשות להם הנפות, ואנחנו יכולים ללמד אותם תנועתיות כזאת או אחרת, או ביומכניקה כזאת או אחרת, כמו שאנחנו מלמדים סטודנטים בשנה א', ב', ג' וד' בעולם הפיזיותרפיה, ולא רק להגיד להם תעשו את זה כי ככה צריך. ברגע שהם יבינו ויוכלו לדמות, אני מוסיף, את התנועתיות של כלוב הצלעות, כמו גם את התנועתיות של רצפת האגן, כמו את התנועתיות של השרעפת, אני חושב שלחלקם, כמו שאמרתי מקודם, הם יוכלו להפיק מזה. נכון, אני מסכימה איתך, ואני ממש חושבת שזו טכניקה שצריך להכניס אותה יותר בטיפולים שלנו, לגמרי. ותודה על ההרצאה. תודה. שאלה נוספת. כן. זה צבי קוז'ול, יש לי שאלה. שומעים אותי? כן, שומעים. כן, ערב טוב. דבר ראשון, תודה על ההרצאה המרתקת, ואני אתחבר לשאלות הקודמות שהתייחסו לפקודה, ואני רוצה לשאול את עמית, האם אתם ניסיתם לתת פקודה ישירה, כמו שאמרת מקודם, של הרמת יד, לעומת הפקודה שאתה מרים את היד, תתמקד בכף היד ברגע שאתה מרים אותה. האם ראיתם הבדלים בין זה? והמקור לשאלה הזאת, מפני שלמרות שאנחנו קוראים להרמת יד תנועה רצונית, להבדיל מהתנועות האוטומטיות של הליכה וכו', מה שהחלק שאנחנו מודעים בזמן הרמת יד זה כף היד, ולמעשה לסקפולה, האדם הרגיל, אולי הפיזיותרפיסט יהיה מודע יותר, אבל גם אף אחד לא חושב על התנועה של הסקפולה, וזה כמעט בגדר טעות לדבר על תנועה רצונית, כאילו שזה כל חלקי הגפה שמורמים הם רצוניים. אז האם ניסיתם לתת פקודה פעם של הרמת יד כולה, לעומת הרמת יד בהתייחסות לכף היד, איך הייתה התגובה של האדם שנתנו לו את זה? במילה אחרונה, לי יותר קל, ואני תוך כדי ההצגה היפה שלך, לעקוב אחרי תנועת היד ברגע שאני מרים את היד, מאשר לעקוב אחרי הגפה כולה ברגע שאני מקבל תנועה כוללת של הרמת היד. כן, אז אני מקווה שאני אענה בשתי נקודות מבט. זה נכון שאנחנו יותר קל לנו וכמעט אין עוררים על ההשפעה, אני אומר external focus of attention כמקרה ספציפי של כף היד, כן? כאיזשהו endpoint, אבל מה שאנחנו ניסינו להראות במאמר שלנו, שהוא קצת קרא תיגר על האסטרטגיה של, או על הגישה של גבריאל וולף ושותפיה, שכבר שולטת הרבה מאוד שנים ש-external focus of attention הוא יעיל וטוב. אנחנו באנו מנקודת מבט מאוד פשוטה, אני חושב, וצנועה, ואומרת, אנחנו בני אדם ואנחנו מורכבים מאנטומיה ומגוף שזז, יכול להיות שזה לא כל כך נכון כל הזמן, רק להתנתק ולהסתכל על מה שנקרא על הגול, או על ה-external focus, בואו נסתכל מעט פנימה ונראה מה זה נותן. זה היה ברמת המודל. אני מוכרח לומר שעוד לא, אנחנו במעבדה, ואני לא מכיר קבוצות אחרות שבדקו יותר מדי לעומק את השאלה, כלומר אין לי תשובה מבוססת מספיק, אבל אני כן יכול לומר שהרבה פעמים זה בהחלט אתגר ללכת לאלמנטים הפרוקסימליים, הקינסתטיים, מה שנקרא האוטומטיים כביכול, ולהעלות אותם אל המודע. זה דורש איזשהו תהליך של למידה. כמובן שהפירוק וההרכבה אחר כך, האם הם נותנים את האפקט, צבי, כמו שאתה מדבר עליו, אני בתחושה שלי כן, בקליניקה שאני רואה ומטפל כן, עדויות מחקריות, מה שנקרא רובסט, חזקות, עדיין אין לנו. זו ההבנה שלי, אבל אני חושב שוב שאם מדברים על אחד הדברים שאני למדתי, המושגים הראשונים שלמדתי בדוקטורט והפנמתי אותם, זה היה variability of practice. למדתי זה גם בתואר הראשון והשני, אבל אחר כך הבנתי באמת מה המשמעות.
ואני חושב שבעזרת דימוי, אם אנחנו יכולים לשים פוקוס תחושתי, ראייתי, כמו שהזכרת, על מספר אלמנטים ולשחק ביניהם, אני חושב שיכול להיות שאנחנו נגיע לתוצאות אולי לא פחות טובות ואולי גם קצת יותר. זו התשובה שלי הכי מתחמקת שאני יכול כדי להגיד שאין לנו מספיק מידע. תודה, מתמרתק, יופי. דוקטור עמית, אני רוצה להקריא לך שאלה מהצ'אט. כן. יכול להיות שהדימוי תלוי בכמה טוב האדם זוכר פעם האחרונה, מספר פעמים שהוא ביצע את התנועה שמבקשים ממנו לדמיין. למשל, האם אדם מבוגר שכבר המון זמן לא השתמש באסטרטגיית הצד, בעיבוד שיווי משקל, יצליח לדמיין את עצמו באופן טוב עושה אותה. אני רואה בשאלה הזאת שאלה מאוד מעניינת, כי היא מתייחסת גם לאדם מבוגר, והיא מתייחסת גם ליכולת של אדם מבוגר בעצם לדמיין. לגמרי. התשובה היא מצד אחד פשוטה, מצד שני מורכבת. אין ספק, כל המחקרים כמעט מראים את זה שלנו, של אחרים, כבר הרבה מאוד שנים, שכמו שאמרתי, אנחנו מתבססים בפעולת הדימוי על הייצוג המוטורי של הפעולה. זאת אומרת, מצד אחד, ככל שהייצוג יותר טוב, ככל שביצעתי את הפעולה יותר טוב, יותר פעמים, ובמגוון של סצנריות, כנראה שאני אוכל לדמות אותה בצורה יותר טובה. זו האקסיומה המאוד טריוויאלית והגיונית, כן? אני אבקש מכם עכשיו להרים את היד, ובכם תצליחו, מהנופפים יצליחו לדמות, מצד שני אני אבקש לבצע פירואט, כן? סיבוב של 360 מעלות, הרגל אחת, אני לא בטוח עד כמה קל יהיה. מצד שני, אנחנו רואים במגוון של תחומים, כולל מעולמות הראייה, כלומר יש לא מעט מחקרים על מה שנקרא עיוורים מלידה, שמצליחים כן לדמות תנועות שהם לא ראו אותן מצד אחד, וחלקם גם לא ביצעו אותן מצד שני. אנחנו כן רואים שיש יכולת דימוי. זאת אומרת, היכולת דימוי מושתתת על הניסיון המוטורי, אבל זה לא יחס בלעדי. ולכן אני רוצה לקחת כאן ולהעיר באלף את הפוטנציאל שיש. גם מטופל ששכב במיטה עכשיו אחרי סטרוק או עם איזשהו ליקוי משמעותי, זמן רב, ולא עלה, או לא עמד אפילו, האם אני יכול לבקש ממנו לדמות שאני עוזר לו והוא עובר לישיבה במיטה, ואחר כך עם תמיכה כזאת או אחרת, לדמות שהוא עומד, את זה אני יכול. אני מקשר את זה לשאלה של צבי, ואני שואל את הפורום פה, ככה שאלה פתוחה, האם אני יכול, וזה גם השאלה הראשונה, אני גם מקשר לשם, האם אני צריך לבקש ממטופל כזה, לדמות שהוא מתרומם, כפונקציה גלובלית, או קודם כל רק לדמות שהוא מרגיש את המגע של כפות הרגליים עם הרצפה. מגבת, לא מגבת, נעליים, רק נסיבה, כן, או כפכפים וכולי. האם אני מתחיל לצבור את הפונקציה, לפרק אותה לרכיבים, והאם אני יכול לדמות, לבקש ממנו לדמות את המגע ואת הלחץ של הגוף, על הברכיים, על כפות הרגליים, על הקרסוליים וכולי, עוד לפני שאני מבקש ממנו בכלל לעמוד. ואני חושב שזה גם קשור לשאלה שלך, התשובה, אני הייתי מנסה, אבל להגיד שיש לי כאן איזושהי אסטרטגיה evidence-based מוכחת וברורה, לצערי עדיין לא. אני מקווה שזה ענה לפחות חלקית על השאלה. יופי. כאן אני עוצר את ההקלטה. אני מתנצל לפני הקהל שאני צריך